סימן ריש נון א', סעיף ב', בחלקו השני של הסעיף. הסימן שלנו, סימן ריש נון א', עוסק בעשיית מלאכה בערב שבת מהמנחה ולמעלה. השולחן אורך פותח את הסימן ואומר, העושה מלאכה בערב שבת מהמנחה ולמעלה, אינו רואה סימן ברכה מאותה מלאכה. כמו שדיברנו בשיעור הקודם, הביאור הלוך דן, האם יש בזה איסור בעשיית מלאכה בערב שבת מהמנחה ולמעלה, או שזה רק עניין שאינו רואה סימן ברכה מאותה מלאכה. בכל זאת, אף על פי שאסור לעשות או אין סימן ברכה בעשיית מלאכה בערב שבת מהמנחה ולמעלה, יש מלאכות כאלו שמותר לעשות אותם, מותר לעשות אותם בערב שבת מהמנחה ולמעלה. איזה מלאכות? אז דבר ראשון, כמו שכתוב ברמו בסעיף א', מלאכה שהוא לא קבע עליה, הוא לא תכנן מראש, אני את המלאכה הזאת יעשה ביום שישי מהמנחה ולמעלה. אלא הזדמן לו פתאום איזושהי עשיית מלאכה בערב שבת מהמנחה ולמעלה והוא עשה אותה, מותר לו לעשות אותה. דבר נוסף, מותר לעשות מלאכה לצורך שבת. מותר לתקן כלים, לתקן בגדים, לתפור בגדים מחדש לצורך שבת. לא רק לעצמו, אלא גם לצורך חברו, אבל אסור ליטול על זה שכר. ליטול שכר אסור. מותר לאדם לתקן בגדים של חברו, אבל שלא ייטול על זה שכר. מותר גם לכתוב דרך לימודו, לכתוב ספרים לעצמו דרך לימודו, גם לחברו מותר, אבל שלא ייטול על זה שכר. זה אסור, אסור ליטול שכר על זה. אלא אם כן, מדובר באדם שקשה לו בפרנסה, ואין לו כסף לקנות צורכי שבת, אין לו כסף לקנות בשר ודגים לענג את השבת, שלאדם כזה מותר להתעסק במלאכה גם בערב שבת אחר חצות, כדי שיהיה לו ממה לקנות צורכי שבת, כמו שלגבי חול המועד מצאנו, שפועל שאין לו מה לאכול, מותר לו לעסוק במלאכה בחול המועד. וכהמשך לכך אומר הרמו שבערב שבת מהמנחה ולמעלה מותר להסתפר. בערב שבת אפילו מהמנחה ולמעלה מותר להסתפר. אפילו בשכר. אפילו בשכר. המשתבור מסביר מה ההבדל בין זה, בין זה לבין תיקון בגדים. למה תיקון בגדים מותר לתקן בגדים של חברו, אבל אסור ליטול שכר, אפילו תספורת, מותר להסתפר בערב שבת מהמנחה ולמעלה וגם ליטול על זה שכר. המשתבור אומר שיש הבדל. בתספורת כולם יודעים שהתספורת היא לצורך שבת, אז לכן מותר. מה שאין כן בתיקון בגדים, לא כולם יודעים שהבגדים האלה נצרכים לו לשבת. אולי יש לו בגדים אחרים בארון, אולי בכל מקרה הוא לא ילבש את הבגדים האלו. אז לכן מותר אמנם לתקן את הבגדים של חברו לצורך שבת, אבל לשכר אסור לו ליטול על זה. מה שאין כן כאשר מדובר בתספורת, תספורת יד עיקו לאלמה, שהוא מסתפר לכבוד שבת, אז לכן מותר לאדם לספר את חברו, גוי אסור לו לספר, אבל את חברו מותר לו לספר, כי זה תספורת לצורך שבת ומותר. המשתבור המביא, הביורלוך המביא בשם הגוין, שהגוין אסר תספורת בערב שבת מהמנחה ולמעלה. המשתבור מביא עוד בשם המוגדבון, בשם הארי, שהוא לא היה מסתפר לפני זמן מנחה. דהיינו, כאשר הגיע זמן מנחה, הארי לא היה מסתפר, כי הגיע זמן תפילה. על מה אנחנו היום מקילים שאנחנו מסתפרים גם כאשר הגיע זמן מנחה? המשתבור אומר כי היום כיוון שקוראים לבוא לבית הכנסת, אז לכן יש מי שיזכיר שלא נשכח להתפלל, אז לכן מותר לנו להסתפר גם כשמגיע זמן תפילת מנחה. אולי היום שיש מניינים קבועים לכן מותר. אני אקרא בפנים. אומר הרמו, אבל אסור לכתוב לחברו בשכר. המשתבור מוסיף כאן שהוא הדין אסור לכתוב ספרי תורה, תפילין ומזוזות, אלא אם כן זה נצרך לו. או שמדובר בסופר שאין לו מה לאכול, שאין לו מה לקנות צורכי שבת, שאז מותר. ומסתפרים כל היום, אפילו מספר ישראל. למה? כי זה לכבוד שבת, ומותר גם ליטול על זה שכר, כי ידוע שהוא עושה את זה לצורך שבת, מסביר המשתבור. עוד אומר הרמו, ויש לאדם למעט קצת בלימודו בערב שבת, כדי שיכין צורכי שבת. המשתבור מביא כאן שלכן לא קובעים ישיבה, אין סדר, ביום שישי אחר הצהריים. למה? כדי שיכין צורכי שבת. אין אוכלם מי שיש לו משרתים או מי שיכין ביום חמישי שילמד. אבל לקבוע לימוד ביום שישי סמוך לשבת, כמו שכתוב ברמו, צריך למעט קצת בלימודו בערב שבת, כדי שיכין צורכי שבת. אלא אם כן מדובר בלימוד כזה שיש לו קצבה, פרק מסוים, דף מסוים, או לימודים רבים,
לימוד של פרשת השבוע עם רשי, זה גם לימוד שיש לו קצבה, הוא מוגדר. אז לכן לא חוששים שמה זה יימשך יותר מדי ומותר. ואנחנו עוברים לסימן ריש נון ב', בסימן ריש נון ב' נלמד בעזרת השם, על כל פונים בסעיף א', שיש מלאכות כאילו שאף על פי שהן ממשיכות מעצמם בשבת, מותר לאדם לעשות אותם ביום שישי, דהיינו, מותר לאדם להתחיל את אותה מלאכה ביום שישי, אף על פי שהיא ממשיכה והולכת בשבת. כיוון שהיא ממשיכה מעצמה והוא התחיל אותה בהתר, אז לכן זה מותר. למשל, מותר להתחיל במלאכה בערב שבת סמוך לחשיכה, אף על פי שאינו יכול לגומרה מבעוד יום, והיא נגמרת מאליה בשבת, כגון לשרות דיו וסממנים במים, והם נשרים כל השבת. מה האיסור לשרות דיו וסממנים בשבת? המשתבר מביא כאן או משום לש, או משום צובע. אבל מכיוון שהוא התחיל את זה ביום שישי מלפני שבת, אז אף על פי שזה נמשך מאליו בשבת מותר, כי המלאכה נעשית מאליה בלי קשר לבן אדם. ולתת אונין של פשטן לתנור כדי שיתלבנו. לתת צמר לתוך הירוע שאינה לאש ויתוחה בתית. שאם יהיה לאש אסור שמה יחטא. ואפילו אינה לאש אם אינה תוחה בתית אסור שמה יגיס בה בכף. אז שני תנאים. גם שהיא תהיה לא על האש וגם שהיא תהיה תוחה דיינו סגורה. שאז הוא לא יבוא להגיס בה והוא לא יבוא לחטות באש כי היא לא על האש והיא גם סגורה היטב. אז הוא לא יבוא לפתוח את המכסה להגיס בה. על כל פונים, אבל אף על פי שהיא מתבשלת והולכת במשך השבת מותר, כי הבן אדם כבר גמר את תפקידו מערב שבת, זה עכשיו נעשה מעיליו. הוא מותר לפרוס מצודות חיה ועופות ודגים והם ניצודים בשבת, כי זה דבר שקורה ממילא. הבן אדם כבר גמר את תפקידו, אז מותר.